בת אל נולדה בשבת, בשעה 6:30 בערב הכניסו אותה, את אימא לחדר לידה. אני שאלתי כמה זמן לוקח, כמה זמן עורכת הלידה, אמרו לי בסביבות חצי שעה היא תהיה בחוץ. הזמן חלף, חצי שעה, 40 דקות, שעה, שעה וחצי, וכבר הבנתי שמשהו לא טוב קורה. הייתה לה מצוקה בתוך הרחם, והיא הפרישה צואה לתוך מי השפיר, ונשמה את זה, ואחד הסיבוכים, שזה מה שמצאתי כשבאתי, הוא שאנחנו מנשימים, האוויר לא יוצא החוצה, ועוד מנשימים, מגדילים את הלחץ, והריאה מתפוצצת. כשהיא מתפוצצת חד צדדית, המצב הוא לא רע, כי יש לה עדיין מקום, אבל היה לה פיצוץ דו צדדי. והפיצוץ הדו צדדי עשה ירידה מאוד גדולה בלחץ דם. ולא ידענו מה יהיה איתה, והפרופסור שהוא הרופא והפרופסור שמבחינתנו וכמובן צוות האחיות המופלא הזה הם מלאכים בלבן והם עשו מה שהם יודעים לעשות והם טיפלו בילדה ואין לי ספק, אין לי ספק שההצלחה הזו היא בזכות הפקת הקסם שאתם משחררים פה מהידיים שלכם. רמב"ם זה המקום הראשון למדתי, זה הבית בשבילי פה והסיפור שלי זה משהו אחר, וממש אני שמחה שאני פה היום, ובלעדו אני לא הייתי יכולה להיות.